שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק באורך מעבד התמלילים המובנה של מערכת מודל והיכולת שלנו להשתמש באורחים או מעבדי תמלילים מקוונים נוספים המצויים באינטרנט וההעתקה של תוכן מהם אל האורך בתוך הקורס. האורך הראשון שאני מעוניין להציג הוא האורך של גוגל. כן, שימו לב, גוגל מסמכים, גוגל דוקס. לגוגל דוקס יש אורך מקוון, מעבד תמלילים פשוט ושימושי, שיכול לענות על דרישות רבות שלנו. כתיבה מימין לשמאל, עימודים, שפת תמונה וכישורים, צבעים, סוגי כתב ועיצוב, כלים. שפה של משוואה, תוכנת ציור. טקסט, תמונה. תמונה מופיעה בתוך מעבד התמלילים. בסופו של דבר, מעבר לכל התכונות החיוביות שלו כמו שיתוף, שמירה, דיון, עבודה משותפת, אפשר להעתיק אדיט, עריכה, סלקט אול, בחירה כוללת של כל התוכן, קופי וחזרה לתוך מודל, ופייסט, הדבקה של כל התוכן אשר נוצר, כולל התמונות. זה מעבד תמלילים אחד, ראשון, מוחק, ועובר כעת למעבד תמלילים שונה, נוסף, מעבד בשם TinyMC, ניתן למצוא אותו בגוגל, זה כתובת האתר. זהו מעבד התמלילים, כפי שאתם רואים, קיימים ארבעה סרגלים של כלים שונים, תמיכה מתקדמת בהעתקה ממעבד התמלילים וורד, חיפוש של תוכן, חיפוש והחלפה, find and replace של תוכן בו אנו משתמשים, שיבוץ של מולטימדיה, פלאש, וידאו HTML5, קוויק טיים, אפשרות לעבוד עם ליירים, שכבות, שימו לב, אפשר להוסיף פתקיות של הערות. טבלאות, כפתור ימני, שליטה מלאה בכל התכונות של הטבלה, הוספה ועריכה של עמודות ושורות. אפשרות מתקדמת של עיצוב.
שליטה גבוהה בכל המאפיינים של המלל, background, רקע. מיקום. בהחלט יכולות מתקדמות של עריכה. בסופו של דבר אפשר לסמן את כל התוכן להעתיק אותו ולהדביק אותו בתוך מודל. זה היה מעבד התמלילים השני, TinyMC. כעת אני עובר למעבד התמלילים השלישי, גם הוא מקוון, שמו זינה. למעבד אפשרויות רבות, חלקם דומות למעבד לאורך המצוי במערכת מודל. בנוסף, שימו לב, קיימים תוספים רבים, יש לבחור אותם ולרענן את הדף כדי שהם יופיעו בסרגל הכלים המצוי מעל האורך. בסיום העריכה, שוב, אפשר לסמן את כל התוכן, להעתיק אותו, קופי, ולהדביק אותו, פייסט, בתוך מעבד התמלילים של מערכת מודל, לעריכה נוספת או לשמירה. זה היה סרטון הדרכה המדגים כיצד ניתן לערוך תכנים במעבדי תמלילים מקוונים, אורחים מקוונים המצויים באינטרנט בצורה חופשית, ולשלב אותם בחזרה במערכת מודל. כל זאת לצורך עריכה מתקדמת ועיצוב מתקדם של התוכן. בברכה ובהצלחה.